עוד מאוד מאוד סלב. אנחנו היינו, אני ואלי. במקום שער ניקנור, באמצע ממש מולנו פנוי לנשיאים מוסלמים, עדיין פנוי גם כמו מקודם, עדיין לא השתנה המצב, מקום המזבח, בסדר? והואיל הוא פנוי לנשיאים מוסלמים, כבר במצב הנוכחי היום אפשר בשביל קורבנות, בעצם שכנת ההלכה מקריבים אף על פי שאין בית בנוי, ככה אומרים שלושה נביאים העידו, ככה אומר התלמוד, מקריבים אף על פי שאין בית בנוי, ככה עשו בראשית ימי הבית השני, עוד לא היה בית משש, אבל הקריבו קורבנות, וככה גם בעזרת השם נעשה אנחנו ברגע שיתנו לנו. בית השם נלך. זהו, לא אני. גם בסיפור אנחנו עשינו סיפור. גם בשער צדק, גם במקום הסיפור. גם לדעתי תודה לכל האנשים בדרך. יש כל כך הרבה אנשים בדרך. כל מי שנמצא פה בחדר הזה הוא מהאנשים שבדרך. בית השם נלך.